פלוס אנחנו הקסם, קרן של אור. זה מועדון ווינקס, יש לנו כוח, רוצות לזהור. הווינקס יוצאות אל פריז כדי לעצור את האיום בתצוגת אופנה חשובה. לאחר שנלחמו שוב באיש התנין, הן חושבות שהן מנעו את החטיפה של סופי, נערה כישרונית במיוחד באופנה. הווינקס שמחות, אך לפתע הן רואות את סופי האמיתית לכודה בעולם החלומות. שבוע האופנה. שלב ראשון הושלם. תתכוננו לשלב שני. פנוי. פנוי. ו... קדימה. ווינקס, תתכוננו לסיכום אחרון. זו המטרה שלנו. יצור שנראה בדיוק כמו סופי, אבל הוא לא סופי. אנחנו חייבות לעמוד על המשמר, בכוננות להגן על עצמנו. היא עלולה להיות מסוכנת. ווינקס, אקשן. תישארו ערניות. אנחנו נלך בזוגות. שלוש, שתיים, אחת. זה האירוע הגדול ביותר של שבוע אופנה. המתחזה של סופי חייבת להיות פה. נכנסנו למסיבה הכי שווה! בלום! תסתכלי לשם! אני רואה. לבוש מודר מדי. לא, שם! הם השחקנים הראשיים של טרגי! הם הכוכבים הלוהטים של הרגע! כל כך הרבה מפורסמים. אם אייס היה יודע שאנחנו כאן בלי המצלמות שלו, הוא היה משתגע. הנה היא. ההבטחה כאן היא מהמתקדמות ביותר. יצור סופי אותר מתחת לנברשת. בסדר, תתפזרו ותקיפו אותו. אז תהני, את יכולה פשוט להירגע, בסדר? אה?
סטלה, המטרה מתקרבת אלייך. סטלה, את יכולה לראות אותה? סטלה? ספלה מקארטר! אני מעריצה הגדולה שלך! אפשר לקבל חתימה שלך? אסור לגעת במפורסמים. וואו! איבדתי אותה. אני לא רואה אותה מכאן יותר. נצטרך נקודת מבט אחרת. אני רואה אותה עוברת את עמדת הקוויאר ומתקרבת אל עבר בר הסושי. אני אחסום אותה מהכיוון הזה. מצאתי אותה! אתן מוכנות לתוכנית של מחר? אני רוצה לפתוח עם שידור חי של שבוע האופנה בפריז. ברוכים הבאים למסיבה שתסמן את ההתחלה של שבוע האופנה של פריז. אתן התגנבתם אל מסיבת האופנה החשובה ביותר בעולם? לא, לא, זו הטלוויזיה. נתראה מחר. הנה סופי. אני חייבת לחצות את תצוגת האופנה. רעיון. בלום, היא מגיעה הישר אלייך. אני רואה אותה, ליד המדרגות. מה היא רוצה לעשות? את לא תמנעי ממני לחטוף את הכישרון הבא. בסדר? לא, סטלה. נדבר על זה אחר כך. בטח, כמובן. פשוט תחייכי ותתנהגי כאילו דבר לא קרה. תראו, הנה נערת העוגה. בלום, את הבכת אותנו באירוע החשוב ביותר בפריז. את מנסה להרוס את התוכנית שלי? אני מזהיר אותך, בלום. אם את לא... מספיק! ברוכים הבאים אל וואו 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 וואו! בואו נעבור בשידור חי לציידות שלנו, שכרגע במשימה בשביל למצוא את הכישרון הזה! קדימה. בסדר, ווינקס. זוכרות? סופי נחטפה. ואנחנו הולכות להציל אותה. אנחנו חשבנו שהצלנו אותה, אבל זו לא הייתה היא. האמת, שלא היה לה צל בכלל. סופי האמיתית נלכדה בעולם החלומות. אם כך, מי סופי המזויפת? זה יצור צל. הוא תקף אותי במסיבה. אז אם הוא משתמש במראה של סופי, הוא יחפש את הכישרון שהוא יחטוף בבית הספר לאופנה. אנחנו נתפצל כדי שנוכל להיות מהירות יותר בחיפוש שלנו. בואו אחרינו. אישה, תוכלי להגיד לנו מאיפה החיפוש שלכם יתחיל? מסופי. יש לנו הרגשה שנמצאים סביבה עוד כישרונות חבויים. נשמרי על קשר, אישה. יש לנו התקדמות עם הקבוצה של בלום. נעבור אליה בשידור חי. אני כבר ראיתי את הנערה הזאת. נדין,
תדאגי להכין שלושה עותקים. אין בעיה, סופי. היי, את בטח נדין. אני מכירה אותך? אני ראיתי אותך כאן אתמול, באקדמית האופנה. ובדיוק כמו עכשיו, את אחזת רמת ניירות. רגע, אני כבר ראיתי אותך. את הנערה הזאת מהעוגה. כן, זו בלום שלנו. האדם היחידי שמסוגל לעשות כניסה עלובה כזאת בשידור חי ברשת העולמית. אל תדאגי, יקירתי. אנחנו רגילות ל... אוו! אנחנו חושבות שתוכלי להיות דוגמנית מצוינת, נדין. באמת? אנחנו ציידות כישרונות של תוכנית הטלוויזיה וואו. ואנחנו חושבות שיש לך כישרון טבעי בדוגמנות. לדגמן יהיה כמו להגשים את החלום שלי. מעולם לא עשיתי את זה בעבר, ואני לא למדתי בבית ספר לאופנה. את לעולם לא תדעי כמה טובה תוכלי להיות אם לא תנסי, ואנחנו נוכל לעזור לך. אני בטוחה שתוכלי ללכת על המסלול אפילו כשאת לבושה בנברשת. קדימה, בואי נלך. את יכולה לעשות את זה, נדין? תרגעי. אל תדאגי לגבי השמלה, פשוט תהפכי לחלק ממנה. תפסיקי לחשוב, תהני. הליכה על המסלול היא ביטוי של שמחה. השמחה שלך. כן, הכבוד, נדין. מדהים. היא כישרון וואו, או שלא. בוא נשמע את השופטים שלנו. היא... פשוט מקסימה, יפה ואלגנטית, ו... לפאף שלי יש יותר סגנון מלילדה הקטנה הזאת. אחד בעד, אחת נגד. בואו נחזור למקום בו התגלה הכישרון. אנחנו חיפשנו את סופי בכל מקום. לא יכולנו למצוא אותה. נדין, סופי זקוקה לך. היא בחרה בך כדוגמנית שלה לצילומים במגדל אייפל. באמת? זה מדהים! אנחנו באות איתך. מצטער, זה למוזמנים בלבד. תודה רבה לכן על כל העזרה. תאכלו לי הצלחה. כדאי שנקסח אותו? לא נוכל. עקבו אחריהם! נעקוב, אבל בלי המצלמות. מה? זה ממש לא הגיוני. זו תוכנית ריאליטי, ואי אפשר לעשות את זה בלי המצלמות. אני מציבה את הגבול כאן. אנחנו נמצא את נדין, אתה תישאר פה. נהיה בקשר. בואו נלך, בנות. אנחנו נחזור אחרי הפרסומות. הצילומים יהיו במרפסת. בואו נשתנה ונציל את נדין.
אנחנו לא ניתן לכם לקחת אותה כמו שעשיתם לסופי האמיתית. לא תוכלו לעצור אותנו. אנחנו לא חושבות ככה. אנחנו ניקח אותה ואת כל מי שנרצה, כי אנחנו נמצאים בכל מקום. תהיו מוכנות, ווינקס! אני אטפל בזה. תנו לי לראות אם אוכל להאט אותם. חסימה ושלמה. או שאולי לא. שלנו לא עובד עליהם. יש לי רעיון. כיוון שהם צללים, בואו נראה מה יקרה כשנפגע בהם עם אור. אור? מישהו קרא בשם שלי? בואו נלך עד הסוף ונראה אם הם יאהבו את זה. נדין, תתעוררי. מה קרה לי? איפה אני נמצאת? עמדו לערוך פה צילומים. אז הצילומים בוטלו? לא, עדיין מצלמים. אבל אין לי שמלה פה איתי. איפה סופי? אל תדאגי, אנחנו פשוט נגיד לסופרסו מה אנחנו רוצות ואת תלבשי את זה בקרוב מאוד. זה הזמן לפעול באינטרנט על המסך בכל דרך ולהצביע. זה תלוי בכם להחליט אם נדין היא וואו וואו או אאוט. תחרות מפתיעה? משהו שיועצי הרייטינג שלנו חשבו עליו, והדרך שלכן להתנצל על שנטשתם אותנו מוקדם יותר היום. כנראה שזה היה ברור. הנה הווינקס הנהדרות שלנו! וכמה כישרוניות הן יהיו במבחנים שהכנו עבורן. בואו נגלה את זה עכשיו, ובואו נקווה שהמצב לא יהיה מביך מדי. Oh!
וכך טעיתי. כלומר... יום אחד בכיתה, המורה שאל אותי, סטלה, את יכולה להצביע על אמריקה במפה? ואז הצבעתי, הנה היא. כל הכבוד, כיתה, מי גילה את אמריקה? הוא אמר, ואני אמרתי, דה, אני גיליתי עכשיו. ועכשיו, אחרונה, אבל נקווה שחביבה, בלום תשיר בשבילנו. תכינו עטמי אוזניים. כנפיים תמיד שלנו. בלום, אני מניח שאת יצאת די טוב מזה. זה יצור צל. מה שעד זה, מפוטרת! את כל כך מפוטרת! זה העולם הקסום הנפלא של ווינקס, זה זמן לקסם, אז בואו